אהלן, אני נמרוד, אני בן 17 וחצי ממושב כפר אוריה. אני לומד בתיכון הרטוב שבקיבוץ צורה. אני מאוד אוהב כדורסל, הייתי משחק כדורסל כל החיים שלי, עד לפני שנה שעברתי בעצם לקבוצת כושר קרבי, בקבוצה שקוראים לה אקסלנט. אני מתאמן שם, מתכונן לקראת הצבא, לקראת הגיוס, לקראת מה שמחכה לי בעצם. חוץ מזה אני בצופים, אני מתנדב בצופים, אני פעיל. מאוד אוהב את החבר'ה שלי, אני בכללי מאוד אוהב אנשים, אני אוהב לדבר, להכיר, לשמוע דעות חדשות. מת על הים, מת על מוזיקה, אני מנגן על גיטרה. וזה בגדול עליי, בואו אני אראה לכם את המשפחה שלי. טוב, תגידו שלום. זה אבא שלי אביעד. בהצלחה, נמרוד. אחותי הקטנה דניאל. רותם, תגיד שלום. זאת אמא שלי, גילת. היי, שלום. וזה אחי הקטן רפאל, שלא טרח להתעורר לצילומים שלנו. אז התבקשתי לענות על אחת מהשאלות ששלחתם לנו בשאלון ולהסביר כיצד היא באה לידי ביטוי בחיים שלי. אני בחרתי במה הסוגיה שהכי בוערת בעיניי. הסוגיה שהכי בוערת בעיניי זו החזרת החטופים. ב7 לאוקטובר נחטפו מהמיטות שלהם תינוקות, ילדים, נערים, קשישים, מבוגרים, ישר לעזה. כיום יש 101 חטופים שעדיין נמצאים בעזה, כבר יותר משנה עברה. ואני חושב שזה מזעזע שהמצב נשאר ככה, ושהממשלה צריכה לעשות הכל בשביל שהם יחזירו אותם. כרגע זה לא נראה שדברים מתנהלים. אני הלכתי ואני מתכוון ללכת לעוד הפגנות ומחאות בעד להחזיר אותם. אני חושב שאנחנו לא יכולים לחזור לשגרה עד שאחרון החטופים חוזר. למה אני רוצה להיות חלק מהמכינה ומה אני חושב שיכולה להיות התרומה שלי? קודם כל, מכינת בן שרים קאלה דוגלת מאוד בערכים שאני אישית מאוד מתחבר אליהם. בין אם זה ערכי אחריות, יוזמה, ציונות, חתירה לחברה דמוקרטית וסולידרית בישראל. שמעתי רק דברים טובים על המכינה ואני מאוד רוצה להיות חלק ממנה. בנוסף, אני חושב שהמכינה תוכל לעזור לי למקסם את יכולות המנהיגות שלי, וגם שהיא תוכל לעזור לי לקדם את המעורבות החברתית שלי. אז מה בעצם תהיה התרומה שלי? אני חושב שאני בן אדם מאוד חברותי. אני מאוד אוהב אנשים וקל לי להתחבר אליהם. אני חושב שיש בי יכולות מנהיגות וחשיבה מחוץ לקופסה. זה בגדול. אני מחכה מאוד להתחיל. כחלק מתהליך המיון למכינה התבקשתי בעצם לעשות מיזם חברתי. אז הכל התחיל לפני כמה חודשים, קראתי כתבה על פרויקט שנקרא 84. בעצם הפרויקט הזה הוא בניית גן ילדים בתוך בית אבות. בעקבות הפרויקט ראיתי שנוצרו המון קשרים חזקים בין הילדים לבין הקשישים, ושיש תועלת בעצם לשני הצדדים. אז אמרתי, למה שאני לא עושה גם דבר כזה במושב שלי? הרי יש לי הרבה חבר'ה ותיקים ויש לי גם גן ילדים. אז אמרתי, בוא נעשה בעצם קונקשן בין השניים. אז דיברתי, עשיתי את החיבורים. גייסתי, באו בסוף 8 ותיקים מהמושב, אחרי דיבורים ושכנועים. ועשינו כמה פעולות ביחד. הם הכינו עוגות, הם הביאו תמונות, הם דיברו אחד עם השני. והיה מהמם, היה מצוין. הילדים עפו, המבוגרים עפו. וחשבנו שנעשה את זה בעצם כפרויקט קבוע. כל כמה זמן יהיה בעצם מפגש. וזהו, זה המיזם שעשיתי.